Rabbi Shimon bar Yochai, Rabbi Shimon bar Yochai, כשעשו בר מצווה לרבי אלעזר בנוי, כשעשו בר מצווה לרבי אלעזר בנוי, ורבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, אוי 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 אוי, כשעשו בר מצווה לרבי אלעזר בנוי, כשעשו בר מצווה לרבי אלעזר בנוי, ורבי שמעון בר יוחאי. Ismin nesarabonim lisudo rabo, וכיסו אז בייסוי בחיילים יקרים, והוי שבעה רבונים משני צדודו, ורבי שמעון באמצע שמח בשמחו גדולו. הסמין נשא רבונים ליסודו רבו, וכיסו אז בייסוי בחיילים יקרים, והוי שבעה רבונים בשני צדודו, ורבי שמעון באמצע שמח בשמחו גדולו. שואלו איסוי חכמים למה אתה כל כך בשמחו היום יסר מכל היומים, אומר להם שהיום זוכה בנוי למדרגה גבוהה ברוחניוס, זוהי השמחה הכי שלמה, וזוהי השמחה הכי שלמה, וזוהי השמחה הכי שלמה, השמחה הכי שלמה. שואלו איזוי חכמים למה אתה כל כך בשמחו היום יסר מכל היומים, אומר להם שהיום זוכה בנוי למדרגה גבוהה ברוחניוס, זוהי השמחה הכי שלמה, וזוהי השמחה הכי שלמה, וזוהי השמחה הכי שלמה, השמחה הכי שלמה. למה אתה כל כך בשמחה היום, היום יסר מכל היומים, למה אתה כל כך בשמחה היום, היום יסר מכל היומים, למה אתה כל כך בשמחה היום, היום יסר מכל היומים, אומר להם שהיום זוכה בנוי למדרגה גבוהה ברוחניוס, זוהי השמחה הכי שלמה, וזוהי השמחה הכי שלמה, וזוהי השמחה הכי שלמה, השמחה הכי שלמה, וזוהי השמחה הכי שלמה, וזוהי השמחה הכי שלמה, וזוהי השמחה הכי שלמה, השמחה הכי שלמה. היום יסר מכל היומים, למה אתה כל כך בשמחה היום, היום יסר מכל היומים,
חסר מכל היומים אמר הם שהיום זוכו בנוי למדרגה גבוהה ברוחניוס זוהי השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו השמחו הכי שלנו שהיום זוכו בנוי למדרגה גבוהה ברוחניוס וזוהי השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו וזוהי השמחו הכי שלנו השמחו